שלום לכם וערב טוב. אחרי שבוע שממנו יצאנו כולנו בעיקר מבולבלים, מה מותר לעשות ומה אסור עכשיו כשהאומיקרון כאן בהמוניו. ננסה להבין הערב מה מתכננת ממשלת ישראל לעשות בשבועות הקרובים כדי להילחם בנגיף, ולמה ההנחיות לציבור כל כך מסורבלות ולא מובנות. כן, והקורונה השבוע עמדה גם במוקד העניינים בכנסת. נשאל את חברי הקואליציה והאופוזיציה מי מהם מנצל את הקורונה לצרכיו הפוליטיים, ועקיבא נוביק ינסה להבין למה במקום יציע מבודדים ומלחמת קיזוזים לא נאפשר לחברי הכנסת שלנו פשוט להצביע מרחוק. הכל פוליטי, אנחנו מתחילים. טוב, לפני הכל אנחנו רוצים להיות איתך, נוב ראובני, כתבנו לענייני בריאות. נוב, אנחנו רואים עלייה בתחלואה כמעט בכל הפרמטרים. תן לנו את תמונת המצב העדכנית. כן, אז העלייה באמת נמשכת בנתונים. משרד הבריאות מפרסם עכשיו את הנתונים העדכניים לגבי אתמול. יותר מ-1,700 מאומתים, 1,775 מאומתים התגלו אתמול. אנחנו כבר מתקרבים ככה ל-2,000, ובהחלט סביר שנראה את המספרים עולים בשבועות הקרובים. מקדם ההדבקה עומד כבר על 1.4. זה אומר שקצב העלייה בתחלואה הוא די גבוה, והוא עוד צפוי ללכת ולעלות לפי מה שצופים לנו המומחים. מדברים ממש תוך שבועיים שלושה להגיע כבר למעל 10,000 מאומתים ואפילו מספרים גבוהים יותר מזה, ככל שאומיקרון הולך ומשתלט כאן על הדלטה. צריך לומר, בינתיים, לפי העדכון האחרון של משרד הבריאות, 527 מאומתים ודאיים מרוצפים לאומיקרון, ועוד בערך 1,300 מקרים שהם בחשד גבוה, אבל הערכה היא שגם בעניין הזה המספרים הם כבר יותר גבוהים, והאומיקרון גם מתפשט בצורה כזו או אחרת כבר ולמרות בקהילה. ולמרות זה, נכון, לא צפויות בשלב הזה מגבלות נוספות, אז תעשה לנו אולי סדר בזה, מה ייכנס לתוקף מתי? אז ביום שני הקרוב בעצם ייכנסו לתוקף הגבלות גם על החינוך וגם על המסחר. הקניונים יתחילו לפעול בתו סגול לפי חישוב של אדם אחד לכל 15 מטרים. בתוך הקניונים, הדוכנים של המזון יגישו מזון רק ללקוחות בעלי תו ירוק, ולא תהיה ישיבה במקום, זאת אומרת רק במתכונת של טייקאווי. חנויות שהגודל שלהן הוא יותר מ-100 מטרים יצטרכו לפעול גם הן בתו ירוק. זה כמובן מצריך הרבה הערכות, וגם בקניונים יש חשש שהדבר הזה ישפיע ויפגע, ושלא כל הרשתות יצליחו לעמוד בזה. מבחינת מערכת החינוך, גם כן, ביום שני אמורות להיכנס לתוקף התקנות החדשות, אגב, הן עדיין לא פורסמו, שאומרות ככה, בכיתות בערים אדומות כתומות, בכיתות ז' עד י' ב', שבהן שיעור המחוסנים הוא פחות מ-70%, לא תוכל להתקיים למידה פרונטלית. לגבי כיתות א' עד ו' ביישובים אדומים, רוצים לפעול במתכונת של צמצום מגעים, שבשלב הזה בחורף היא גם בעצם משמעותה למידה מרחוק. כרגע רק מעלה אדומים אדומה בשביל רמזור החינוך, אבל בשבוע הבא המספרים הללו של היישובים האדומים והכתומים עוד צפויים לגדול. ביום שני ועדת החינוך תדון על התקנות האלה, עוד צפוי שם כנראה קרב סוער. תמשיך לעקוב, נוב ראובני, כתבנו לענייני בריאות, תודה רבה לך. ואיתנו עכשיו חברת הכנסת מירב בן ארי מיש עתיד, שלום לך. אהלן, ערב טוב. תרשי לי להתחיל בלשאול אותך, בתור מי שהתנגדה לא פעם להחמרה במגבלות הקורונה, עכשיו כשאת רואה את האומיקרון מתפשט והמספרים עולים גם בעולם וגם בישראל, את כבר תומכת בהחמרת המגבלות, הקבינט פועל נכון? קודם כל, ההתנהלות מול האומיקרון כרגע בממשלה הזאת התנהלות טובה. להשאיר את המשק פתוח, לא להיכנס לסגרים וכל מיני מקומות כאלה. כן, יש דברים שהכנסת צריכה לפקח על עבודת הממשלה. עשינו את זה בשבק, באיכוני השבק. שזה לא עבר, עשינו את זה בצמידים. וכעת יש ויכוח מאוד גדול בעניין של החינוך, מערכת החינוך. אני חושב שצריך לראות מעבר. אני חושב שצריך לראות את המערכת, את הנזק שנגרם לילדים, לבני הנוער שלא נמצאים בכיתות. ולכן ההתנהלות תהיה קצת יותר מורכבת. אני כן שמחה שיש שיח, ולא החלטות שנוחתות על הראש של האזרחים. זהו, מה את מבינה שראש הממשלה הופכה ממשרד הבריאות, שרוב הזמן אנחנו רואים דורשים הגבלות עוד יותר מחמירות, מה את מבינה שהם לא מבינים? לא, זה לא עניין של לא להבין, זה להסתכל על התמונה בצורה קצת יותר רחבה, להסתכל על הנזק, להסתכל על מערכת החינוך, להסתכל על הכלכלה, להסתכל על המשק, שהוא בצמיחה, שאנשים, אתה יודע, גם מספר המובטלים ירד.
אני לא יודעת אם לא עושים את זה, אבל התפקיד שלנו כחברי כנסת הוא לבקר את עבודת הממשלה. אנחנו לא חותמת גומי, לא הביאו אותנו לכנסת שנצביע או שנגיד אמן על הכל. אגב, ברוב המקרים ההחלטות עוברות. ועוברות בתמיכה מלאה של קואליציה ואופוזיציה. מערכת החינוך, ומה במערכת החינוך הם מגבילים יותר מדי ואת רוצה להקל? לא, אני חושבת שזה לא רק אני, זה גם שרים, גם חברי כנסת, יש לנו חשש מאוד גדול. בגלל שמערכת החינוך, אנחנו רואים את אירועי האלימות, אנחנו רואים את מה שקורה בתוך המערכת, שלעיתים הנזק, לא לעיתים, זה ידוע שהנזק בעקבות הקורונה הוא עצום בעיקר במערכת הזו, ולכן צריך להסתכל בצורה יותר רחבה. אני יודעת שיש כמה חברי כנסת שמביעים, מה שנקרא, את העמדה שלהם לגבי האירוע הזה. רוצים לקבל יותר נתונים. אז זהו, זה... בואו נראה, אולי יוכיחו לנו אחרת. זה מוצדק לגמרי, אנחנו גם מבינים פחות יותר לפעמים את טענות משרד הבריאות. אבל מה חברת הכנסת בן ארי עם הממשלה עצמה, שלטעמי ולטעם רבים גם משדרת לפעמים פאניקה, סגר, לא סגר, הגבלות, מכניסים צמידים בכניסה לקניונים, ואז מבטלים אותם, שבק, נותנים את האיכונים, ואחר כך מבטלים אותם. בעינייך זה לא משדר חוסר החלטיות, אפילו פאניקה לציבור? אני לא מסתכלת על זה בצורה של פאניקה, אני מסתכלת על זה שיש החלטות, ושהחלטות נידונות ביחד, ובניגוד לממשלה הקודמת, שבדרך כלל יש אחד שהחליט וכולם עשו, כאן יש שיח. לא לגמרי מסכים. היה שיח שאפילו ראש הממשלה לא ממש... ברור, סולימן, לקראת הסוף ראינו, לקראת הסוף בהחלט ראינו גם שרים, בעיקר מכחול לבן, באים ואומרים את העמדה שלהם. כאן יש לנו אירוע של 8 סיעות, להזכיר לכם, קואליציה מורכבת מאוד מימין, שמאל, מרכז, והעמדות שונות וחלוקות. ברור לי שעל מה ציפית, שהכל יהיה הומוגני, שכל החלטה שתבוא, תעבור בצורה ישירה? לא. יש שיח, ואני לא רואה בזה פאניקה, רואה בזה שיח נכון. ברור, צריך לחדד יותר את ההחלטות, צריך יותר ברורים מול הציבור, צריך לחשוב מעבר לאירוע עצמו, אולי על ההשלכות, מה שנקרא סביבתיות, כמו מערכת החינוך. ולכן חברי הכנסת נמצאים שם. אגב, גם שרים. כן. בצמידים גם שרים התנגדו, גם ביקוני שבק, גם שרים התנגדו. עוד לפני שזה הגיע לכנסת. אני אשאל אותך אולי בעניינים אחרים בכובעך כיושבת ראש הוועדה לביטחון הפנים בכנסת. דנתם השבוע בעניין פרשת הסרסור בסוהרות בחלק גלבוע. למה לקח לזה כל כך הרבה זמן להגיע לדיון? תראו, קודם כל הדיון של כלא גלבוע, עשינו את זה ממש לפני שבוע. יש לנו שם אירוע שמשום מה, כשזה הגיע בכנסת הקודם, כנסת ה-20, איכשהו זה מוסמס, לא טופל כראוי. אני שמחה שפרקליט המדינה הבין את גודל האירוע, והחליט לפתוח את התיק מחדש. אני לא תמכתי ועדת חקירה פרלמנטרית, אני חושבת שזה ועדה שיש בה הרבה רוח וצלצולים, אבל אין בה ירידה לחקר האמת, וטוב עשה הפרקליט שפתח את האירוע. אבל לדעתך, מי אחראי על האירוע הזה? נציבת שב"ס, מפקד כלא גלבוע, קצין המודיעין שהנציבה רוצה להדיח? הנציבה היום היא לא, כמובן לא הייתה הנציבה באירוע בכלא גלבוע. מי שאלה את כל האירוע זה מפקד הכלא, בעצם פרדי, שבעצם בא בכלל לדיון אחר, על הבריחה של האסירים. אתה תכף נדבר עליו, כן. כן, על הבריחה של האסירים, ולכן הוא הציף את זה עוד פעם, וכבר ביום חמישי לדעתי הגיעה עוד מתלוננת, עוד סוערת. את מסכימה, כן, אגב, עם נציבת שב"ס? את תומכת במהלך שלה להדיח את קצין אני המודיעין? אני הייתי בקשר ישיר מול הנציבה. צריך להדיח את קצין המודיעין? בוודאי. אני חושבת, אני עוד לפני שידעתי, אמרתי למה הוא עדיין בשב"ס. אוקיי. עכשיו, אמרה לי הנציבה, כל עוד אין חקירה פלילית, אי אפשר להדיח. לכן עכשיו, יש עוד אנשים שצריך לשלם במשרתם על אותו אירוע? מה שעוד, באותו לילה כבר אמרתי לה, אוקיי, עכשיו יש להם, אמרה לי מירב, כבר התחלנו תהליך. יש עוד אנשים בתוך שב"ס, אני שואל, שהם גם צריכים להיות מודחים? בוא נראה, אני חושבת שככל שנתקדם בחקירה הפלילית, שזה הדרך הכי טובה להגיע לחקר האמת, יכול שיהיו עוד אנשים, אבל זו לא הנציבה שהייתה אז, צריך לזכור את זה. מה לגבי מפקד כלא גלבוע? התחלת להזכיר גם בעצמך את פרשת בריחת המחבלים מהכלא, שאגב, הדיון בא, הוא בכלל נתן את העדות שלו על פרשת הסרסור בסוהרות. אני מאמינה גם הוא צריך ללכת הביתה. אני מאמינה יערה שבקרוב מאוד יהיה דוח חצי שנתי של בדרך כלל ועדת חקירה ממלכתית מפרסמת דוח באמצע. אני מאמינה שיהיו לו השלכות על אנשים שבתוך הכלא עכשיו. מסתבר, לפחות גם העדות האחרונה, שזו הייתה אווירה בכלא גלבוע, זה חמור בעיניי. בטח סוערת שמגיעה לשרת, זו הייתה גם חיילת שהגיעה פעם, זה שכחה לא דבר. אבל עד שהוועדה תיתן את מסקנותיה, לא, לדעתי זה יהיה מהר. הכל ממשיך כרגיל, זה נראה לך סביר? ברור שלא, אבל כרגע הדיחו אותו. זה לא היה בכלל, שתבין, עד שלא פתחו בחקירה פלילית, הוא המשיך לעבוד. עכשיו הוא התחיל תהליך של הדחה. הבנתי גם שהעורך דין שלו היה מאוד כעוס על האירוע הזה. אני לא מצליחה להבין בכלל. קרה אירוע כזה, הוא אירוע חמור, אנחנו צריכים לתת כל הגב לנציבה בהחלטה הזאת. את יודעת מה, אני אשאל אותך על אירוע אחר. קיימת השבוע דיון בוועדה שלך על פרשת מותו של הנער אהוביה סנדק במהלך מרדף משטרתי, ומגיעים לשם נציגי המשטרה, מסרבים בכלל להתייחס לפרטי הדיון בטענה שזה בחקירת מח"ש. איך אתם בכנסת יכולים לעשות את העבודה שלכם אם מגיעים נציגי ציבור ולא מוכנים לתת בכלל פרטים?
כן, זה היה אירוע מאוד מתסכל, בטח גם ראית, אני, יש לי נטייה לשדר את התסכולים שלי, אז זה היה קצת תעלה לטונים. יש לנו אירוע שחייב להסתיים בימים הקרובים. ביום שכונסה הוועדה זה השנה, לשנה ליום שהוא נהרג. לא יכול להיות שמשפחה מחכה שנה לקבל תשובה כלשהי. Okay. לא משנה, זה בכלל לא, אתם יודעים, זה לא המקום שלי. אני באתי לבוא ולהגיד, חבר'ה, יש כאן אירוע, תנו תשובות למשפחה. גם זה, אני אפתיע אתכם, זה יגיע בזמן הקרוב. והנה אני אומרת לכם, ועדה בכנסת, ההשפעה שלה הציבורית היא מאוד מאוד גדולה, ואני מאמינה שהמשפחה תקבל תשובות. יודעת מה, בואי נסיים בעניינים הפוליטיים. יושב ראש מפלגתך, יאיר לפיד, נבחר שוב, הפלא ופלא, להיות יושב ראש יש עתיד. נבחר פעם ראשונה, אגב. כן, נבחר פעם ראשונה, יפה. את התבדחת, לא אני. מדוע אף אחד לא הסכים להתמודד מולו? לא רצה, לא אלא בדעתו, פחד אולי. לגיטימי בעיניי לחלוטין שמקים המפלגה, הוא הראשון שיהיה גם ראש המפלגה בפריימריז הראשונים. לא ציפיתי שאף אחד יתמודד, זה היה מוזר מאוד אם מישהו יתמודד. זאת בדיוק הנקודה. אגב, זה קורה בכל המפלגות, אגב, שמי שמקים הוא הראשון שלה. כי היה בן אדם שהחליט ללכת ראש בראש עם... אבל זה היה לפני ש... עופר שלח קוראים לו, ותראי מה קרה לו. אולי גם חברי מפלגתך פחדו מהמקרה הזה. אני יכולה להגיד לך שאני מרגישה מאוד בנוח ביש עתיד, שחברי מפלגתי לא מפחדים, אנחנו עובדים ביחד, מתנהלים ביחד, אבל זה לגמרי לגיטימי שראש המפלגה שלי, שהקים אותה, הוא יהיה הראשון שלי. אבל את אומרת, אפילו לא ציפינו שיתמודדו, אז בשביל מה לפתוח הפריימריז? אני אישית לא ציפיתי, את יודעת, אנשים נראה לי בציבור כן ציפו, אני לא ציפיתי, כי אני חושבת שיש אחריות, יש לו, הוא הקים את המפלגה, אבל זה שיש פריימריז, אני מזכירה שיש עוד הרבה מפלגות לצידנו, קיימות הרבה שנים, ואין שם פריימריז. וגם זה לא הולך לשם. אני חושבת אולי על הקמת הוועדה הציבורית לקביעת שכר חברי הכנסת, שבאמת התגאיתם בה ביש עתיד בהקמה שלה, והנה ההחלטות הראשונות של הוועדה הן הטבות עם חברי הכנסת, הטבות כלכליות. ואז שואלים, האם אולי מדובר בוועדה שנועדה להלבין מבחינה ציבורית את ההטבות? לא, הכל יגיע. קודם כל יש ועדה ציבורית, מה שלא היה, וגם החלטות לגבי השכר יגיעו. אבל כן יש גם דברים שצריך לסייע. בסוף, אם בן אדם יוצא ממעלות, תבינו, חבר כנסת, וצריך להגיע לתשע בבוקר לוועדה, האינטרס שלי זה שהוא יהיה בוועדה ויקדם את הציבור. אז אם הוא ישן לילה לפני בירושלים, בואי, לדעתי, כולם היו מעדיפים לישון בבית עם המשפחה שלהם. זה לא התנהלות... אומרת, ממילא היה פופוליזם בעניין... אני, תשמעי, זה ממילא פופוליזם. את חושבת שמישהו במקום עבודה רוצה לחזור בלילה לישון בלי המשפחה שלו? לא. חברת הכנסת מירב בן ארי, יש עתיד. תודה רבה לך, הדברים האלה, תודה שבאת אלינו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה של קצת פחות משתי דקות, ואחריה, איך עוצרים את האומיקרון? כבר חוזרים. היום בתוכנית, עדנה מזיה, אלישע בנאי, לוסי איוב, שרון אבנור וסערה כרמל. אני ראיתי את הבולען ברמת אביב. סוף סוף, לא בדרום תל אביב, שהבור יהיה בצפון תל אביב. בסדר, אבל גם זה חנייה. גם זה מצא לו חנייה יפה. הסתדר. להתראות הערב, אחרי החדשות. מכירים את זה שאתם יושבים בבית, צופים במרדף ויודעים את כל התשובות? האוקיינוס השקט, קונסטנטינופול, ליאור נרקיס. עכשיו תארו לכם שאותו הדבר קורה לכם, רק שאתם המנחים של התוכנית. מי היה שר האוצר בממשלת בגין הראשונה? שמחה ארליך! המרדף עם לוסי איוב, מחר אחרי חדשות הערב. כמה זה 11 עוד 1? כאן 11. יש קצת מתח בימים האחרונים. ליאור, בעצבים, התחיל לקלל אותי. בן אדם צריך לפעמים דקה לעצמו. ככל שמרצים יותר, רמת התוקפנות עולה. טיפול זוגי, שני, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. מוכר או קונה נכס אימאקס, עם הצלחה לא מתווכחים. התכווצות שרירים לילית ברגליים? NTLC הוכח מחקרית כי מסייע במניעת התכווצות שרירים ברגליים. נמס בכוס של כנור. נמס בכוס של כנור. מ-100% רכיבים טבעיים. The All New Elantra Hybrid. רכב מנהלי משפחתי. עכשיו בלוטו 20 מיליון שקלים. ובדה בלוטו עד 40 מיליון שקלים.
תודה שחזרתם אלינו. איתנו עכשיו פרופסור רונית קלדרון מרגלית, מנהלת בית הספר לבריאות הציבור, הדסה והאוניברסיטה העברית. שלום לך. שלום, שבוע טוב. נתחיל ברשותך מהשאלה שכנראה נשאלה ברוב הבתים בסוף השבוע הזה. לאן האירוע הזה הולך? ההגבלות יעזרו באיזשהו אופן? קודם כל, אנחנו רואים עלייה מדהיגה בתחלואה, והיא עלייה שאנחנו מצפים שהיא תימשך, ותלוי לאן, כלומר, עד כמה היא תתגבר, אבל אנחנו, הערכה שלנו שבשבועיים, שלושה הקרובים, אנחנו נעבור את 10,000 מאומתים ביום. עכשיו אנחנו לא לגמרי יודעים מה באמת החומרה שאנחנו נראה יחד עם זה. כלומר, אנחנו כבר רואים קצת עלייה במאושפזים קשים חדשים, okay. כנראה חלקם עדיין בגלל עוד וריאנט הדלטה באנשים שאינם מחוסנים, לא כל התחלואה החדשה היא בגלל האומיקרון. כן. Okay. איך הולך להיראות הגל הזה לדעתך? אם אנחנו, זה קצת נבואה, אבל בגלל שהווריאנט הזה הוא מתנהג בצורה מאוד שונה ממה שראינו עד עכשיו, אנחנו רואים שהוא וריאנט שבמקומות אחרים, באנגליה, בדרום אפריקה, בדנמרק, העליות הן מאוד מאוד תלולות, כלומר, הוא מאוד מאוד מדבק, אז סביר להניח שנראה בארץ גם באיזשהו שלב, כשהוא יתפשט יותר בקהילה, אנחנו נראה עליות תלולות מאוד בתחלואה. אפילו נבואת זעם. את מאמינה לאור זה בהגבלות החדשות? יש לזה הצדקה אמיתית רפואית, חוץ מלהראות שעושים משהו? אני חושבת שההגבלה בנמלי התעופה היא מאוד מאוד הגיונית בעיניי, מכיוון שזה הדרך היחידה לנסות לצמצם את הכניסה ואת ההתפשטות. אני חושבת שמאוד מאוד חשוב לעודד התחסנות בבוסטר באנשים שעוד לא התחסנו. יש לנו קרוב ל-900,000 איש שצריכים לקבל בוסטר ולא קיבלו, ויש לנו הרבה מאוד ילדים שלא התחסנו, ולכן אני חושבת שזה מקום שאנחנו יכולים מאוד מאוד להשתפר בו, כיוון שזה גם יפחית את ההתפשטות קרוב לוודאי, ובעיקר זה יפחית את התחלואה הקשה. אני זוכרת שאת תמכת בהחלת התו הירוק בקניונים, שהממשלה בהתחלה הכריזה עליו ואז חזרה בה. את מצליחה להבין את הזיגזג הזה, או שזה עניין פוליטי בעינייך? אני חושבת שהבעיה המרכזית עם התו הירוק היא יכולת האכיפה או הביצוע שלו. כלומר, יש איזשהו מס שפתיים שאנחנו קוראים לו תו ירוק, אבל אנחנו רואים איך הוא נאכף, ובצורה שבה הוא נאכף הוא די חסר משמעות, כי אנשים בעצם לא מאמתים את הזהות שלהם, אז אדם יכול להציג תו ירוק שהוא לא שלו ולעבור הלאה. אגב, את השתתפת בעבר גם בישיבות עם הממשלה הקודמת. את מרגישה הבדל בקבלת החלטות בממשלה הנוכחית? בסך הכל אני חושבת שקבלת ההחלטות היא סבירה מאוד. אני מאוד, נראה לי שאין כאן היסטריה מטורפת, ונראה לי שההחלטות שנלקחו עד עכשיו ברובן היו החלטות סבירות והגיוניות. פנינו עכשיו לחיסון הרביעי, פרופסור. למה הצוות לטיפול במגיפות מחליט על חיסון רביעי לבני 60 ומעלה, עוד לפני שההחלטה הזאת התקבלה בעולם, ולמרות שהרבה מאוד מהמומחים כאן בארץ אומרים שעדיין אין לנו מספיק מידע על האומיקרון? אז אני חושבת שזאת המלצה שהיא באה ממקום של ניהול סיכונים, והיא באמת המלצה שהיא שנויה במחלוקת. והסיבה להמלצה היא ש... הסיכון בהרבה מאוד חולים קשים נראית למומחים שהמליצו, הסיכון הוא גבוה יותר מאשר הסיכון במנה נוספת בחיסון שאנשים כבר חוסנו. Okay. אני חושבת שעדיין יש לנו מרחב נשימה מסוים לבחון את הבטיחות של מנה רביעית, והלוואי גם את היעילות, כלומר גם לדעת יותר על יותר נתונים מהעולם לגבי היעילות של הבוסטר במדינות אחרות, זה השלישי, בהתמודדות עם האומיקרון. יש לנו עניין שאנחנו המדינה הראשונה שיצאה עם בוסטר שלישי, לכן אין לנו בעצם על מי להישען. יחד עם זאת, כשהוחלט על מנת החיסון השלישית בישראל, כשהיינו הראשונים גם אז, היו קצת יותר עדויות גם מניסויים של פייזר וגם מחיסונים שלישיים באנשים מדוכאים. זה היה נכון לנו להיות הראשונים בעולם? את רואה בזה דבר חיובי? בדיעבד, ואין כמו חוכמה בדיעבד, אני חושבת שזאת הייתה החלטה מאוד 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 נכונה, כן. אבל בעצם נכון יהיה לנחש שנידרש להתחסן גם בחיסון החמישי וגם בחיסון השישי, בעצם כל פעם שיהיה וריאנט אחת לחצי שנה?
התקווה הגדולה היא שייצרו חיסונים שונים, כלומר שיעדכנו אותם, שיהיו חיסונים יותר מגוונים מבחינת מה הם תוקפים בנגיף, אילו וריאנטים הם מסוגלים לתקוף, מה היעילות שלהם. העדות מאנגליה כיום היא מציעה שהבוסטר שלישי שם עם מודרנה, אחרי שני חיסוני פייזר, הוא יותר יעיל נגד האומיקרון. אלה נתונים ראשוניים עדיין, אבל יכול להיות שזה כיוון שצריך לשקול. פרופסור רונית קלדירון מרגלית, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם. טוב, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה אחרונה של שתי דקות, ואחריה עקיבא נוביק ישאל למה אי אפשר להצביע מרחוק בכנסת. עוד רגע חוזר. אתה היועץ המשפטי של העירייה? מה קורה פה? בסדר. אני אדבר בגלל הנושא הזה. מדובר בנושא שיש בו הרבה מאוד כסף. הגיע הזמן לגזור את הסרט של המוזיאון במגדל העמק. יש חשש להטיית מכרזים. ראש העיר, יש לו פה חברת בנייה. ככה בונים שכונה. מה קורה במועצה הזאת? משהו לא טוב. ראש העיר לא מקדם פרויקטים, אני מקדם פרויקטים. אבל אתה הבן שלו. ארץ עיר, פרויקט מיוחד של אורן אהרוני, בשבוע הבא בחדשות הערב בכאן 11. כעס, לא אהבתי את עצמי. כאילו להיות באיזה כלא. התחלתי לצרוח. כשאדם מרגיש את התסמינים הדיכאוניים, הוא לא עושה את עצמו, והוא לא עצלן, הוא פשוט חולה. מצב נפשי, סדרה חדשה. שני ושלישי, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. התכווצות שרירים לילית ברגליים? NTLC, הוכח מחקרית כי מסייע במניעת התכווצות שרירים ברגליים. נמס בקורס של קנור. נמס בקורס של קנור. מ-100% רכיבים טבעיים. נמאס לכם מהטריפל של החורף? חום, צינון, שיעול, תקסמול קוד, בעל הפעולה המשולבת. The all new Elantra Hybrid. רכב מנהלי משפחתי. מוכר או קונה נכס אימאקס, עם הצלחה לא מתווכחים, אימאקס. אהלן. היי. חוץ פנים? כן. אתה רוצה גם פוליש וקס? יאללה, פוליש וקס. בשנה האחרונה נולדו 55 מיליונרים חדשים בלוטו. אולי זה מישהו שאתה מכיר? רוצה גם מצריח? אני אקח את הפחית. חזרתם אלינו, ברוכים השבים. בשל התפרצות אומיקרון בכנסת, הוחלט השבוע להטיל מגבלות על הפעילות במשכן, שכוללות בין היתר ביטול של הכנסים והשדולות. עד מהרה קם כל צעקה באופוזיציה, בטענה כי המגבלות הן פוליטיות, בכוונה לפגוע בפעילותם, בעוד שבקואליציה הביעו זעזוע מעצם הטענה. אז שאלנו עוד שני הצדדים, וגם צללנו לארכיון כדי לנסות להבין האם יכול להיות שנעשה שימוש פוליטי במגבלות הקורונה בכנסת. הנה. הכנסת כבר ידעה ימים של מגבלות על פעילותה בשל קורונה. והשבוע הוכרזו עוד כמה כאלה, אבל הפעם... מדובר פה בסתימת פיות פאר אקסלנס של האופוזיציה. לא כולם קיבלו אותן בהבנה. הם עשו את מגבלות הקורונה בכוונה נגד האופוזיציה? עיקר הפעילות הפרלמנטרית שלנו הפכה להיות בתוך השדולות, ואת זה אנחנו עושים פה בתוך הכנסת. ברגע שלקחו לנו את הכלי הזה, בעצם נטרלו את עבודת האופוזיציה לחלוטין. וזו אכן הגזרה שספגה את עיקר הביקורת. ביטול הכנסים והשדולות היקרות במיוחד לליבם של חברי האופוזיציה, ופחות כנראה לליבם של חברי הקואליציה. עם כל הכבוד, כנסים ושדולות זה דבר חשוב, אבל זה לא הדבר המרכזי. אבל הכנסים והשדולות הם רוב הפעילות הפרלמנטרית שלהם. הפעילות המרכזית של חברי האופוזיציה היא ממש לא לעשות כנסים,
היא קודם כל להשתתף בדיונים ובהצבעות. קריב נאלץ להתראיין בזום מהבית, מכיוון שהוא מבין החברים שנשלחו השבוע לבידוד, וזו בעצם עיקר תשובתו לטענות מהאופוזיציה. בכנסת אין נוהל של הצבעות טלפוניות, ואי אפשר לכנס את הכנסת בזום. ולכן חייבים להגן על היכולת של הכנסת להתכנס פיזית. בשבוע האחרון, תוך פחות משלושה ימים, הגענו למצב ש-150 איש בכנסת נמצאים בבידוד, אז מה עדיף? שנעשה כמה כנסים ושדולות, אבל אז נגיע למצב שבו פשוט משביטים את מליאת הכנסת לראשונה מאז קום המדינה. על זה יאמרו באופוזיציה שפשוט מדובר בהגזמה. כל מדינת ישראל פתוחה. הכנסים, החתונות, המופעים, ההצגות, הכל פתוח. אם אני לוקחת את הפעילות הפרלמנטרית של השדולות כאן ומעבירה אותה פה 20 מטר לבנייני האומה, היא מתקיימת. למה לא תעשו את זה באמת? זה עניין של כסף, זה עניין של תקציב. בעצם דרך המשאבים חונקים אותנו במשאבים, כך מנסים לסתום לנו את הפה. ועכשיו לכמה עובדות. קודם כל, בעבר הכילה הקואליציה הקודמת מגבלות אפילו חמורות יותר על הפעילות בכנסת. חלק מההחלטות שהתקבלו כבר היום, זה א' כל לבטל, החלטה לא פשוטה, אבל לבטל את דיוני הוועדות. וכמו היום, גם אז היה זה יושב ראש הכנסת שדחף להחמרת המגבלות. שמעתי כאן קולות של חברי כנסת שמה זה אורן חיות האלה ו... כאן זה לא ברית המועצות וכן הלאה וכן הלאה. לסכן את העובדים אני לא אתן לאף אחד. היה אומנם הבדל בפער של המגבלות בכנסת מיתר המשק. כשכל מדינת ישראל הייתה סגורה, העסקים, המסעדות, האירועים, החתונות, הכנסים, בתי המון, הכל היה סגור, עדיין כנסת ישראל הייתה פתוחה. עכשיו הפוך. למה שהכנסת תהיה סגורה לפני כל המשק? אף אחד לא רוצה לסגור את שערי הכנסת. יש כרגע התפרצות של נגיף האומיקרון בתוך הכנסת. אז מה רוצים? הטענה הזו זה חלק מאובדן היכולת, בעיקר של סיעת הליכוד, לתת איזשהו כבוד למחנה המשותף הממלכתי. זאת לא תופעה חדשה. צודק קריב שזו לא תופעה חדשה, ועובדה נוספת היא שהתופעה גם לא מוגבלת לליכוד. הטענות לפוליטיזציה של חלק ממגבלות הקורונה בכנסת נשמעו גם מהאופוזיציה הקודמת. אתם בעצרו בחבר כנסת, אתה לא תעשה את העבודה. וגם אז האשימה הקואליציה את האופוזיציה. פוליטיקאים מנצלים את המגפה לצרכים פוליטיים. בהאשמות שדומות קצת לאלה שנשמעות היום. אין גבול לציניות, אין גבול לשימוש בטענות פוליטיות כאשר כולנו באותה סירה ומנסים להתמודד עם הנגיף. ואם הקואליציה הנוכחית משתמשת בטענות של הקואליציה הקודמת, לא תופתעו בוודאי לשמוע שגם האופוזיציה של היום נשמעת קצת כמו האופוזיציה הקודמת. עד כאן, סתימת פיות, אי אפשר להמשיך ולרמוס את הכנסת. הם קודם מסמנים מטרה, הם אמרו איך אנחנו סוגרים, ואחרי זה אמרו, יש גם קורונה. אז מסקנה אפשרית אחת יכולה הייתה להיות שאכן כל הקואליציות מנצלות את מגבלות הקורונה כדי להחליש את האופוזיציה. אבל מי שדווקא לא תומכים במסקנה הזאת הם חברי האופוזיציות, זו הקודמת וגם זו הנוכחית. הייתה צריכה פה לקום צעקה גדולה עד כאן. כי האמת היא שלא ממש קמה צעקה אפילו באופוזיציה. הטענות האלה של חלק מחברי הכנסת בינתיים לא מקבלות גיבוי מבחירי המפלגות, שכנראה זוכרים שהם היו במצב ההפוך לפני בערך שנה. כל חברי הכנסת, עם כל הכבוד למעמד הרם שלהם, התכבדו וישמרו בקפדנות על ההנחיות. אז אולי אולי הם מאמינים שאין כאן קונספירציה פוליטית מורכבת, אלא לכל היותר חוסר רגישות לכלים הפרלמנטריים של האופוזיציה. ואולי נשארו גם בכנסת עוד כמה פרות קדושות. עכשיו איתנו באולפן חבר הכנסת שלמה קרעי, שלום לך, מהליכוד כמובן, שבוע טוב. אולי תתחיל בהתייחסות למה שראינו כאן עכשיו, ואתה שותף? שמעתי את קריב שאומר שנגיף האומיקרון מתפרץ בכנסת. יש נגיף אחר שמתפרץ בכנסת, וזה הנגיף הארדואני. סתימת הפיות שלהם חורגת כבר מגבול הטעם הטוב. הם גם מביאים חוקים כדי לסתום פיות. רגע, רגע, אבל את מגבלות הקורונה בכנסת הם עשו במיוחד בשביל להפסיק את השדולות? סלח לי, למי אכפת את השדולות?
קודם כל, הם מנסים לסתום לנו את הפה בכנסת. אני, למשל, על הסיפור של שי ניצן, שנתפר לו ג'וב כרקטור הספרייה הלאומית, הגשתי 3 פעמים, שאילתה דחופה, הצעה דחופה לסדר, דיון מהיר, ובכולם יושב ראש הכנסת לא מאשר. היה דיון שביקשנו על אלימות בערים המעורבות, בנגב ובגליל, יושב ראש הכנסת לא אישר, וקיימתי את זה בתוך השדולה שלי, כחלק מהשדולה, כי את זה הוא לא יכול לעצור. ובמגבלות הקורונה, אתה מאמין בזה, בטענה הזאת? צריך לפעול, לא להפסיק את הפעילות. תחת מגבלות הקורונה, אולי לצמצם קצת, אבל אי אפשר לסגור. לא ייתכן... למה נתניהו לא אומר את זה? למה הוא לא מדבר? יערה, לא ייתכן שכמו שאמרה חברת הכנסת ברק, 20 מטר מהכנסת אפשר לסקור אולם ולעשות כל מה שרוצים, כי מדינת ישראל פתוחה, ודווקא במקום שהוא אבן היסוד של הדמוקרטיה במדינת ישראל, שם סותמים את הפה ולא מאפשרים... אפרופו נתניהו, אני רוצה להראות לך ולצופים סרטון. אתה רוצה לנחש במה מדובר? הסרטון על החוקים האנטי-דמוקרטיים. בוא נראה. עדיי. I'm here in the Knesset, the Israeli parliament, which is the beacon of democracy in a very wide area. But this beacon is under threat because the current Israeli government wants to pass 3 laws which will extinguish 3 basic freedoms in a democracy. אתה יודע, עוד לא שמעתי תשובה ברורה לעניין הזה. מה ההבדל בין הסרטון הזה לדברים שאתם מתחתם עליהם ביקורת, על שוברים שתיקה, על בצלם שהולכים בחול ומשמיצים את ישראל בעברית, באנגלית? מה ההבדל? קודם כל, תשמע עכשיו תשובה מאוד ברורה. אתה לא מסכים עם נתניהו, עם ראש הממשלה נתניהו, יושב ראש האופוזיציה כיום, okay. שיש כאן כנסת שאיבדה, ממשלה שאיבדה כיוון, אבל והיא רוצה לסתום פיות לימין, היא רוצה לסכל אבל... מועמדים נכון, על ידי פקידים משפטיים. הוויכוח יש... הוא... חבר הכנסת קרעי, הוויכוח הוא על הפרקטיקה, לא על העניין עצמו. פונים, משמיצים את ישראל בחול באנגלית, זה העניין? קודם כל, זאת לא השמצה של ישראל, לא? זה מאבק בניסיון להשליט פה דיקטטורה במדינת ישראל. ואמרו לי, אם לפיד היה עושה את זה, מה היית אומר? אבל... אז לפיד עשה את זה. אוקיי. לפיד התראיין באנגלית ואמר שנתניהו לוקח אותנו לדיקטטורה. אז נתניהו ולפיד אחד, לא? וגנץ התראיין באנגלית ואמר את אותם הדברים. והיום, בינינו, לגופו של עניין, אין הבדל בין העברית לאנגלית. מה המטרה כאן? אני מתראיין בעברית ומצטטים אותי בעיתונים באנגלית, הכל בסדר. יש, יש. ויש הבדל גדול בין בצלם ושוברים שתיקה שהם מלכלכים על מדינת ישראל, מוציאים את דיבתה בדברי שקר, בדברים לא נכונים. הם משמיצים את מדינת ישראל בשקר. הם יגידו שזה מה שנתניהו עושה. נתניהו פה אומר, אז תגיבו לגופו של העניין, נתניהו אומר, אתם מעבירים כאן 3 חוקים לסתימת פיות לימין, לסתימת פיות לאופוזיציה, לסיכון מועמדים. הבעיה היחידה עם הפרקטיקה של בצלם ושל שוברים שתיקה היא שאתה לא מסכים לגופן של טענות, לא שהם מלכלכים על ישראל בעולם ומנסים להפעיל לחץ חיצוני על ישראל. הבעיה של בצלם ושוברים שתיקה שהם מלכלכים, שהם משקרים, שהם מוציאים את דיבתה של ישראל רעה, בדיוק להפך. נתניהו מוציא את דיבתה לא, של נתניהו ישראל רעה. לא, נתניהו אומר, יש כאן ניסיון של ממשלה להשליט את שלטון המיעוט שלה. זה הדרך לעשות את זה בלחץ מבחוץ? הדרך לעשות את זה להיאבק בכל במה אפשרית, גם בפנים, גם בחוץ. אם דמוקרטיות בעולם, אגב, ישמעו ויגידו, רגע, מה קורה כאן באמת במדינת אז ישראל? רגע, אז התייאשתם בעצם מהבייס כאן בארץ, או מהתושבים כאן, האזרחים כאן, והחלטתם לפנות לחוץ. לא, לא. ממש לא. אני, כמו שאמרתי, לגופו של עניין אין שום הבדל בין להתראיין באנגלית ובעברית בעידן של היום. היום אתה מתראיין בעברית, זה מצוטט בכל העיתונים גם באנגלית. אבל הבעיה, אתם יודעים... נתניהו משתמש כאן בלשון פנייה לזרים. הוא לא אומר הממשלה, הוא אומר הממשלה הנוכחית בישראל. הוא לא פונה לתושבי ישראל. את יודעת מה הבעיה, יערה? שהדבר היחיד שכואב להם זה לא הצעדים הרעים שהם עושים ופוגעים בדמוקרטיה. מה שכואב להם זה כשמישהו מציב להם מראה מול הפרצוף. כשמישהו אומר להם, חבר'ה, תשימו לב לאן אתם הולכים, אתם לוקחים אותנו למקום מאוד מאוד מסוכן, סתימת פיות ברשתות החברתיות, סיכול יריבים פוליטיים באמצעות פקיד משפטי, צווי חיפוש, הרי איפה כל אבירי זכויות הפרט? איפה כל מרץ? שוברים שתיקה ובצלם. אבל אתה יודע מה, טוב, בוא נדבר על מה שקורה אצלכם בתוך הליכוד. ראיתי השבוע שהתחילו לאמץ את הפרקטיקה של שיימינג על חברי הכנסת שלא מגיעים לישיבות המליאה. יריב לוין ממש עשה פוסט כזה בפייסבוק. אתה תומך בפעם הזה? זה לא פעם ראשונה, והעניין הוא לא שיימינג, אלא ניסיון לעורר את האנשים. יודעת, יש גם סנקציות. אנחנו קיבלנו בעבר גם סנקציות, שגם זה סוג של שיימינג. כאן אפילו עוד לא התחילו הסנקציות. זה רק לומר... מה הסנקציה יותר חמורה? שיכתבו אותך בפייסבוק או שלא יאשרו לך הצעות חוק? לא, אבל זה, כשלא מאשרים לך הצעות חוק, זה גם מתפרסם
ברשתות וגם מתפרסם בתקשורת, וגם יש לך עונש בנוסף על זה. אז כאן בינתיים אין עונש, אלא רק לומר, חבר'ה, יש פה, אנחנו, יש לנו מאבק, הרי יכולנו לנצח את הקואליציה ביום שני, או ביום רביעי בצהריים, בהצעת חוק, בהצעת חוק הראשונה, בגלל שאנחנו עוד משהו מעניין, פספסנו את ההזדמנות הזאת לנצח את הקואליציה, וזה כואב, כי אנחנו נאבקים יום ולילה בוועדות, במליאת הכנסת, ולפעמים מחוסר, פשוט משמעת זה לא קורה. עוד משהו מעניין שקורה בתוך הליכוד, מחר יגיע לוועדת שרים לענייני חקיקה את מה שמכונה, החוק שמכונה חוק ברקת, שיוזם דודי אמסלם, שכל חבר כנסת יכול, מגביל בעצם את היכולת להשיג תרומות עד 100,000 שקל. אתה תומך בחוק כזה? תראה, קודם כל, יש חוק במדינת ישראל, כן, שמפלגה לא יכולה לגייס ממיליארדר או מהגרעין המשפחתי שלו יותר מ-11,000. אז אתה תומך, אני מבין. לא, קודם כל אני אומר, יש היגיון בזה שלא לתת לכסף לשלוט, לא לתת לאדם מסוים או למפלגה מסוימת לקנות שלטון בכסף. אתה תומך או מתנגד? אז בעיקרון אני תומך. אני סבור שיש לבצע שינויים, אולי לא 100,000, אולי להגביל בצורה כזו או אחרת. אבל זה נראה לך דמוקרטי, במדינה דמוקרטית, להגביל בן אדם ל... אז אני נתתי לך הרגע דוגמה, במדינה דמוקרטית, המדינה רוצה להגן על עצמה ולא לתת למישהו עם המון המון כסף להשתלט על מפלגה, ולכן מגבילים את הבן אדם, את הגרעין המשפחתי של כל אחד, מלתרום יותר מ-11,000 שקלים. זה לא דודי אמסלם, זה חוק שקיים במדינה. ניר ברקת, למשל, לצורך העניין, או יולי אדלשטיין, או חבר הכנסת, איך קראו לו, אריאל, כל אחד מאותם העשירים לא יכול לתרום למפלגה יותר מ-11,000 שקלים. השאלה היא, מבחינת המחות הפנימית, נכון להיום בתוך הליכוד, מה שנכון זה חקיקה פרסונלית נגד ניר ברקת. זה מה שטוב לכם כתנועה? יש כאן את הטובה של מדינה, טובתה של מדינת ישראל, וטובתה ש... ואם מישהו לוקח את זה באופן אישי, בעיניי זאת בעיה שלו. מה שצריך כאן זה למנוע מאנשים, ממיליונרים, מיליארדרים, לקנות שלטון בכסף. זה מה שניר ברקת עושה בפועל? אני לא יודע, את צריכה לשאול אותו. לא, אני שואלת אותך. אבל אם ניר ברקת חושש... הוא אני יודעת מה הוא היה אומר לי. אם ניר ברקת חושש מזה שיגבילו באופן כזה או אחר אפשרות לפעילות פוליטית במיליונים או בעשרות מיליונים, אז כנראה שכן. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אבל אני מאוד אשמח שתענה עליה בשתי מילים. שם פרטי ושם משפחה. אחרי עידן נתניהו, מי ראוי להנהיג את הליכוד? קודם כל, אנחנו לא אחרי עידן נתניהו. נתניהו עוד יחזור ומחכה בסיבוב לממשלה הזו, אנחנו מפרגנים לו שיחזור. אני שואל, כשנתניהו לא יהיה יותר יושב ראש המפלגה, מי בעיניך ראוי להניג אותה? לא יודע, כשיתמוד שהיא... אתה, מי מעדיף? מי חושב שהוא יכול? אין עדיין רשימה של מתמודדים. ישראל כץ יכול? זו שאלה היפותטית. אבל תענה לי בכלל, ישראל כץ יכול? אני עונה לך, זו שאלה היפותטית שכשיבואו כל הגלריה של המועמדים, נוכל לראות מי הטוב ביותר. נתת לדוגמה את ישראל כץ, אז אני לא יודע מה עובר לישראל כץ בראש, כשהוא תומך בליכודניקים החדשים שישארו בתוך הליכוד. זו שאלה שצריך לשאול כמועמד שרוצה להנהיג את הליכוד. אני לא יודע. יש שאלות שכל מועמד שיציע את עצמו, אנחנו נשאל אותו, נברר את הדברים, והמועמד הטוב ביותר ינצח. אנחנו רואים שאתה מצטרף לנתניהו שתוקף את ישראל כץ השבוע. תודה רבה לך, חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, שהיית איתנו. תודה רבה, חברים. ומוקדם יותר, הזכרנו כאן את המגבלות החדשות בכנסת עקב החשש מהתפרצות הקורונה במשכן. עכשיו אנחנו רוצים לשאול, האם אין פתרון פשוט יותר מלבטל את הכנסים והשדולות ולצמצם את הנוכחות של חברי הכנסת בוועדות? עקיבא נוביק שלנו בדק השבוע למה אסור לחברי הכנסת להצביע מרחוק, והאם יש סיכוי שבעקבות המגפה הדבר הזה ישתנה. הנה. ראיתם את בנט וגנץ מצביעים ביציע המבודדים המיוחד בכנסת? חבר'ה, לא מפחידים רמטכ"ל וחייל לשעבר עם בסיס סגור. יקום מי שלא יתרגש לראות את זה. התחושה שיש על מי לסמוך, שהכנסת ערוכה באמת לקורונה, והיציע הזה לא נשאר מיותם. כי רק השבוע היו בכנסת כמעט 10 ח"כים מבודדים, והיד עוד לגמרי נטויה. אבל רגע, פוס שנייה. באיזה קטע הח"כים חייבים לבוא לעבודה גם כשהם בבידוד? זה לא קורה בשום עבודה אחרת. מי זה שמכריח אותם להתייצב בעבודה? אני חושבת שזה דבר לא הוגן ולא הגיוני. האמת? זה הם מכריחים את עצמם. לפי תקנון הכנסת, חבר הכנסת יצביע ממקום מושבו הקבוע בלבד. אין חאוות, אין גלות, אין קונצים. אפילו להצביע כפול אסור שם. ומה קורה אם ח"כ חולה? שיגיע. ברגע שהתברר לי שהם צריכים את הקול שלי בשביל רוב ושיש עם זה בעייתיות, לא היה לי ספק ולא חשבתי פעמיים ומיד הגעתי. חופשת לידה? אז מה? מזל טוב לחברת הכנסת שירלי פינטו. עומד למות?
אבל לא ממש מת, אז שיבוא. אתם רואים עכשיו את ראש הממשלה מברך את חבר הכנסת אלי אופללו, שהגיע על כדורים ועם אינפוזיות כדי להצביע בעד ראש הממשלה. והביזיון הזה לא חייב לקרות, כי אם אני מסתכל מה קורה בעולם, לא אני מסתכל, אלא מכון המחקר של הכנסת, הממ"מ, שישבה בין פרלמנטים, ותראו מה המצב. בצרפת אפשר להצביע בעזרת חבר, אם אתם בנסיבות אישיות או משפחתיות או שירות צבאי. בארצות הברית, מיופה כוח אחד יכול להצביע בשביל עד 10 חברי קונגרס מבודדים, כל עוד הוא דואג להתייעץ איתם לפני כל הצבעה. בבריטניה, אפשר להצביע בעזרת טיפוי כוח, אם חליתם או נפצעתם, או חופשת לידה, או אם אימצתם ילד, או לא עלינו הפלה. כל הנסיבות האלה אפשר להצביע מרחוק, אבל הענפתי. כבר עכשיו אפשר להשתתף בדיוני הוועדות בכנסת דרך זום, אם אתם ח"כים חולים או מבודדים. אגב, כבר בתחילת הקורונה קם בכנסת יזהר שי, היה פעם ח"כ כזה, וצעק שחייבים להסדיר אחת ולתמיד את הנושא הזה של הצבעה מרחוק. אלא מה? נגמרו הגל הראשון, והשני, ובחירות, ובינתיים שכחו מזה. וגם האמת היא שיש נימוקים למה לא לעשות הצבעה מרחוק. אנחנו מכירים את החקים שלנו. זה יכול להיות מדרון מאוד מאוד חלקלק. האמת היא שיש בישראל גוף שהוא אולי יותר חשוב מהכנסת, ובו כן מצביעים מרחוק. אני קורא בטלגרמו של מיכאל שמש, שרי הממשלה אישרו כעת במשאל טלפוני את הרחבת רשימת המדינות האדומות. איטליה, ארצות הברית, בלגיה, גרמניה, הונגריה, מרוקו, פורטוגל, קנדה, שווייץ וטורקיה. אדומות. במשאל טלפוני. אז למה שרים יכולים להצביע בשיחת טלפון, או אפילו בקבוצת וואטסאפ, אבל הח"כים לא? אנחנו מנהלים את הישיבה הזאת בשיחת וידאו. כל מי שיכול להשתמש בטכנולוגיה הזאת יעשה זאת. עכשיו תראו, בכנסת נורמלית לא הייתה בעיה. ח"כים כמעט תמיד ידעו לקזז אחד את השני, לתת כתף. אבל הכנסת הזאת, ה-24, היא לא נורמלית בשום צורה. ועד שהיא לא תתאפס על עצמה, נגזר על הח"כים להמשיך להיגרר לכנסת, מבודדים או מבודדות, חולים וחולות, יולדים ויולדות. היה לשלוח הודעה בוואטסאפ. מצטרף אלינו עכשיו השר חמד עמאר, ישראל ביתנו, השר במשרד האוצר. שלום לך. שלום לך. קודם כל, אתה משתתף בדיוני קבינט הקורונה מתוקף תפקידך כשר במשרד האוצר. אחרי ההגבלות שעליהן הוחלט השבוע, מה הצעדים הבאים שאנחנו צפויים לראות? תשמע, אני יושב בקבינט הקורונה מאז שאני בממשלה, מאז שהוקם קבינט הקורונה. אני חושב אנחנו לא צריכים להחליט החלטות כל שבוע וכל יומיים. החלטות קבלו לפני פחות משבוע, אנחנו רואים איך המצב מתקדם, ולפי זה אנחנו נקבל את ההחלטות שצריך לקבל. סגר מבחינתך נמצא על השולחן? אני חושב אנחנו לא צריכים סגר עכשיו. במצב הנוכחי אין צורך בשום סגר. לא צריך לבוא ולערוץ לעשות סגר. סגר הדבר האחרון שאנחנו צריכים לחשוב עליו. אנחנו, המשק בישראל התחיל להתעורר. ואז להתחיל להגיד שאנחנו עושים סגר, אנחנו בצמיחה, אנחנו מורדים את הגירעון. אז מתי יהיו ההחלטות הבאות? ברגע שהתכנס הקבינט בפעם הבאה, ואני מקווה שאנחנו לא נדון בנושא של סגר, כי רק לדבר על סגר זה בוגע בנו, בוגע במשק הישראלי. אנחנו, כמו שאמרתי לך, אנחנו חזרנו במצב משק העובדים, טרום קורונה. השר אמר, אנחנו כבר שומעים בסוף השבוע סימני שאלה מכיוון שרים בקבינט לגבי ההגבלות בנתב"ג. אתה יודע להגיד לנו מתי הן צפויות להיות מוסרות? תשמע, אנחנו עדיין לא, בנושא הזה עדיין אין החלטה. אנחנו נשמע את המומחים, נחליט לפי ההמלצות שנקבל מהמומחים, נראה את המצב והתחלואה בעולם. ומה דעתך בתור השר שיושב בקבינט הקורונה? צריך להסיר את ההגבלות על נתב"ג? תשמע, אני בדרך כלל מקבל החלטות אחרי שאני שומע את המומחים. Okay. אני רוצה לשמוע את המומחים, לראות את המצב בעולם, לראות איך אנחנו מתקדמים בישראל ואיך מגיע הגל החדש של קורונה, ולפי זה נקבל את ההחלטות. לא רק את המומחים, נכון? למשל, אתה שומע את המרד של בעלי הקניונים והחנויות שאומרים שהם לא יאכפו את התו הסגול והתו הירוק שאתם מטילים עליהם, גם אותם אתה שומע? אנחנו שומעים את כולם. אני חושב שאנחנו צריכים להגן על האזרחים במדינת ישראל. זה התפקיד שלנו, את זה אנחנו עושים. עם כל זה אנחנו לא צריכים להגיע למצב של סגר, לא צריכים להגיע למצב של לדבר על סגר. אנחנו רואים את הצמיחה במשק, אנחנו רואים שהקניונים והחנויות עובדים, והכל צריך להמשיך איך שאנחנו החלטנו בהחלטות שלנו ולהתקדם קדימה. מה הם? הם מפונקים? הם מה?
מי מפונה? בעלי הקניונים, בעלי החנויות. לא, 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 לא. אנחנו, בעלי הקניונים רוצים לעבוד, רוצים למכור, רוצים שאנשים יבואו לקניונים. אני חושב במצב הנוכחי, כשאנחנו רואים את המצב של 80 חולים קשים, 40 חולים מונשמים, אנחנו לא יכולים להיכנס להיסטריה ולהתחיל לחשוב על סגרים. אסור לנו להגיע למצב של סגר, כמו שאמרתי בהתחלה. אז תן לי להציע לך, השר אמר, הצעה אולי לדבר שאתם עושים לא נכון. ביום חמישי בערב יצאה הודעה על המשך לימודים פרונטליים ביישובים אדומים, בכיתות א' עד ו', בכפוף לצמצום מגעים. מה זה ההנחיה הזאת? מה זה... זה נשמע כמו גלגול אחריות אפילו. לא, לא, לא. אני לא חושב שיש גלגול אחריות. אני חושב משרד החינוך מול משרד הבריאות מתנהלים בצורה הכי מקצועית. הם דנים, יושבים, מקבלים את ההחלטות, מביאים לנו את ההחלטות לקבינט, אנחנו שומעים, ושם אנחנו מקבלים את ההחלטות. רגע, נניח שאתה מורה בבית ספר בכיתות א' עד ו', איך אתה מצמצם מגעים של ילדים בכיתות א' עד ו'? אתה מסתובב בהפסקות ומרחיק אותם? תראה, לא, לא, לא. אני לא, לא, אנחנו לא אמרנו לצמצם, אנחנו לבוא ולהסתובב בין הילדים וזה. אנחנו רוצים שכמה שפחות מגעים בין האנשים, זה יחסוך. נו, אבל איך? לשים מסיכה. כמו שאנחנו אמרנו, ללכת ולשים מסיכה, ללכת ולהתחסן. המטרה שלנו שכולם יתחסנו, תחסנו את הילדים שלכם. זה לא יכול להזיק. כל המומחים אומרים את זה, שלהתחסן זה לא מזיק. ולא יכול להזיק. אבל לחלות במחלה זה מזיק בהרבה יותר ויכול להביא לך תופעות. אתה בוודאי ער לביקורת על שר ליברמן, על כך ששולח אותך במקומו לקבינט הקורונה, אם אתה יכול להחליף אותו בקבינט. למה שלא תהיה כבר עכשיו? איך נאמר, שר אוצר מלא מלא. בוא אני אגיד לך. אני חושב שהשאלה הזאת קצת מזלזלת במי שיושב מולך. אני שר בממשלת ישראל, אני 13 שנים בכנסת, הייתי בכל הוועדות החשובות בכנסת ישראל. אני לא אתמול נכנסתי לכנסת ופתאום אני נמצא בקבינט קורונה. אני ממלא את תפקידי בצורה הכי טובה שיש. להפך, להפך, אז אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאתה מאוד ראוי, הביקורת הזאת לא מופנית כלפיך. אני חושב שזו ביקורת מיותרת, ביקורת שאין לה בסיס. יש חלוקת תפקידים ברורה ביני לבין השר אביגדור ליברמן. אני חושב שאנחנו עושים את העבודה הכי טובה שיש. אז למה בכל זאת הוא השתתף קורונה, בדיון האחרון? אם אין בו צורך, אז שלא יגיע. ואם יש, אז שיגיע לכל הדיונים. לא, הוא הגיע לדיון, הוא יכול להחליט להגיע לדיונים, הוא ראה שיש צורך להגיע לדיון, הוא הגיע, אני גם הגעתי, היינו שנינו ביחד, ישבנו שנינו ביחד, אני אחרי שאני יוצא מקבינט קורונה ותוך כדי קבינט קורונה, אני גם מעדכן אותו כשהוא לא נמצא, הוא חי את הנושא, הוא מכיר את כל הדברים שמתרחשים בקבינט קורונה, ואנחנו מקבלים את ההחלטות ביחד. אתה יודע, המשבר של ישראל ביתנו עם אלי אבידר התחיל הרגע שהוא סירב לקבל את התפקיד שלך, את תפקיד השר במשרד האוצר, הוא חשב שזה תפקיד לא אמיתי. אתה לא מסכים איתו? תלכי תשאלי את אלי אבידר, אני מאוד עסוק בתפקיד הזה, תאמיני לי שאני עושה עבודה מעולה שמה, יש חלוקת תפקידים ביני לבין השר, אני מתעסק בדברים מאוד מאוד חשובים במשרד האוצר ומקדם אותם. והתוצאות יכולות לדבר בעד עצמם. אז למה הוא הגיע לדיון הקבינט האחרון ולפני כן לא, ליברמן? הוא שר האוצר, החליט להגיע לקבינט, הוא הגיע, זה החלטות שלו. אני נמצא שם, כמו שאמרתי בהתחלת דבריי, לא פספסתי אפילו דיון אחד בקבינט הקורונה. אז בוא נדבר... אני חושב, אתם, תראי, לפעמים אני שומע את הכתבים ואני אומר, חבר'ה, תתאפסו קצת, תהיו אנשים הוגנים. אם אתם רואים אותי שאני לא האיש המתאים ואני לא יכול למלא את התפקיד הזה, תדברו. אבל אני נמצא שם, אמרתי לך, אני ותיק יותר מהרבה חברי כנסת והרבה שרים שיושבים במשרד. הייתי בהרבה תפקידים לפני שהגעתי גם לכנסת. לכן, תנו את הכבוד הראוי. אל תזלזלו בשר שנמצא שם. אני מדבר על עצמי, שאת שואלת למה אני נמצא בקבינט קורונה. אני חושב שאני לא יורד מאף שר שיושב שם, ואני ממלא את התפקיד, ותפסיקו לזלזל בנושא הזה. השר אמר, מה עמדתך ביחס לאמירה של ליברמן שמורי הדרך יחליפו מקצוע? אתה גם עומד מאחורי הדברים האלה? תראה, קודם כל אני רוצה להגיד לך ולהעביר לך נקודה אחד. כן. טרום קורונה היה קרוב ל4.5 מיליון תיירים. בשנה האחרונה נכנסו למדינת ישראל קרוב ל300,000 תיירים. פי 15 היה מספר התיירים במדינת ישראל. יש ירידה.
אנחנו יודעים שהתיירות זה הדבר הראשון שנפגע במדינת ישראל. גם כשיש מבצע צבאי, כל דבר שקורה יכול לפגוע בתיירות. אנחנו עשינו תוכניות למורי הדרך, הכשרות למורי הדרך, השקענו הרבה תקציבים בנושא. אנחנו גם לקחנו 30 מיליון שקל ונתנו למורי הדרך שיצאו לסיורים על סבסוד על חשבון המדינה. אנחנו לא מפקירים אף אחד, לא נפקיר אף אחד, אנחנו נטפל בכל אחד ואחד במדינת ישראל. בוא נדבר על עוד החלטה שהיית מעורב בה באופן אישי. הממשלה הנוכחית אישרה תוכנית כלכלית לחברה הערבית, והאחרונה גם עוד תוכנית כלכלית הפעם לחברה הדרוזית. יש בה הרבה הבטחות, אבל ראינו כבר הרבה תוכניות שבסופו של דבר לא קרה איתן כלום. איך תבטיח שהתוכנית הזאת הפעם תצא לפועל ותענה על כל תיתן את כל הפתרונות לחברה הדרוזית? תשמע, בוא, שתכיר קצת את התוכנית של החברה הדרוזית. אנחנו אישרנו קרוב ל-3 מיליארד שקל. ב-14 שנים האחרונות ממשלות ישראל אישרו למגזר הדרוזי פחות מ-3 מיליארד שקל. התוכנית של הדרוזים תהיה ל-21, 22, 23. אנחנו כבר הוזלנו את החלקות של החיילים המשוחררים עכשיו, והעברנו את התקציב של הסבסוד קרוב ל-250 מיליון שקל לחיילים משוחררים בני מיעוטים. זה תקציב נאה. אנחנו מעבירים עכשיו לרשויות המקומיות קרוב ל-100 מיליון שקל. כל שקל שהוכן בתוכנית של המגזר הדרוזי וגם של המגזר הערבי, אני בעצמי אדאג שיעבור ויגיע ליעדו, יגיע טוב. למועצות. אז בואו נעבור למה שנראה כמו המשבר המשמעותי כרגע בקואליציה, הרפורמה בחקלאות, שאתם באוצר מובילים עם השר פורר במשרד החקלאות. בכחול לבן, בעבודה ובמרץ, אומרים ובצדק שהפרתם את הסיכום איתם בנושא, מאיימים לפגוע בחקיקה של ישראל ביתנו. איך ההסכמות הפכו לתוכנית חד צדדית שלכם? קודם כל, בנושא של הרפורמה בחקלאות יש החלטת ממשלה. אז בואו... אבל היא סותרת את ההסכמות הקואליציוניות. יש החלטת ממשלה בנושא הזה. שסותרת את ההסכמות, כן. יש החלטת ממשלה בנושא הזה. כל מה שהוחלט בממשלה אנחנו רוצים לקדם. אני חושב שאנחנו צריכים לטפל ביוקר המחיה במדינת ישראל. לא יכול להיות שמוצרי חלב במדינת ישראל יותר יקרים מה-OECD ב-80%. 79% יותר יקר במדינת ישראל במוצרי חלב. לא יכול להיות שענבים יעלו בישראל יותר יקר מכל מדינה אחרת באירופה. לא יכול להיות מצב כזה. מה שאנחנו עושים, בוא תשמע אותי עד הסוף. מה שאנחנו עושים, כן, אנחנו כן. גם דואגים לחקלאים. אנחנו נותנים להם תמיכה ישירה. אנחנו דואגים ומשקיעים גם בביטוח החקלאי. לדעתך, השר אמר, המשבר הזה יהיה מאחורי. אני מאמין. אנחנו לקחנו כמה שבועות לדיונים עם החקלאים. אני מאמין שנגיע להסכמים עם החקלאים ונוביל את הנושא קדימה. חשוב מאוד שמדינת ישראל, ואחד התפקידים החשובים שלנו, כי שר האוצר, אביגדור ליברמן, אמר את זה לפני הבחירות, ואמר את זה אחרי הבחירות, הורדת יוקר המחיה במדינת ישראל. השר במשרד האוצר חמד עמאר מישראל ביתנו, תודה רבה לך. תודה לך. טוב, עד כאן הכל פוליטי לערב. את כל מה שראיתם כאן תוכלו למצוא גם בדיגיטל של כאן חדשות. תודה רבה, יערה שפירא. תודה לך, סולימן מסוודה. מיד אחרינו בחדשות השבת, כשהגבלות הקורונה שוב מאיימות על מעמד הביניים, ויקו אטואן פגש את האנשים שנאלצים לחיות משכר מינימום, ואת המחאה נגד הרשתות של בעלי פוקס הראל ויזל. וגם טירוף נעלי הספורט, איך הפכו לפריט האופנה המבוקש ביותר עבור גברים רבים בישראל ובעולם. הפסקה של דקה ואז כותרות המהדורה, להתראות בינתיים.